תקופה הנה הסולם. ידך בעורף אויביך, כמו שאתה אומר, יהודה יעלה למלחמה. השתחוו לך בני אביך שוקולה לכל השבטים, ועל כן אמר בני אביך ולא בני אמך. מי זה היה בני אמך? בני לאה, לא? כן. כי בני אביך הם כל שאר השבטים, יש אבא אחד. ואף על פי שנחלקו ישראל לשתי מלוכות, בכל מקום כשעלו לירושלים היו קוראים ומשתחווים אל המלך שבירושלים. משום שהמלכות שבירושלים, שהייתה נמשכת ממלכות הקדושה, שהיא הנוקבה, הייתה ממנו מיהודה. הם התבטלו. כמה זה עשרת השבטים? כן. איך להבין מבחינה מספרית, אני לא מבין, עשרה שבטים. אני מאמין שיש בני לאב, יש בני רחל. כן. איך זה חלוקה מיהודה, מלכות יהודה ובנימין ולעשרת השבטים? איך זה מסתדר? שעשרת השבטים הייתה מלכות נפרדת, מלכות. מלכות יהודה ומלכות ישראל. יהודה ובנימין, היו עשרת השבטים. עשרת השבטים הם ראובן, דן, נפתלי, גד, אשר, יששכר, זבולון, מנשה, אפרים, וחלק משבט לוי. זה מעורבב, זה לא לאה רחל. זה מה שאני אומר. זה לא, לא לאה ורחל. בנימין ויהודה היו בנפרד. זה לא שייך למשיח בן דוד או משיח בן יוסף. רבים שבמקדש, הם היו בשטח הזה. אני שואל, האם זה קשור למשיח בן דוד או משיח בן יוסף? לא, כי בנימין היה מיהודה, אני חושב. במשמעות הכללית, מה שזה כן קשור. ומצד המספר, השבטים זה לא, לא מסתדר לי. לא. לאחר מותו של שלמה המלך, התפצלה ממלכת ישראל המאוחדת לשתי ממלכות. הממלכה הדרומית... שכבר לפני שלמה המלך היו שתי מלכויות. לפני שלמה המלך. כן, כי הם היו קוראים משתחווים ליהודה. למלך יהודה, שזה מלכות דוד ומלכות שלמה. אז אומר אבל זה הפיצול היה אחרי שלמה המלך. הפיצול המעשי היה אחרי זה. אבל במציאות מה שהוא כותב פה, כשעלו לירושלים, היו קוראים משתחווים למלך של ירושלים. בסדר. זה היה לפני זה. לא לפני זה. ודאי שלפני זה. אחרי זה כבר גלו, הם נפקדו. אחרי זה כבר גלו, אתה אומר. כן. נכון. מה שכתוב פה זה לפני זה, הם היו שתי מלוכות כבר לפני זה. כן. דוד רצה להחליט הממלכה, הממלכה הדרומית, ממלכת יהודה, והממלכה הצפונית, ממלכת ישראל. תחת ממלכת יהודה נכנסו גם שבטי בנימין, שמעון וחלק משבט לוי. ושאר השבטים נקראו מעתה ממלכת ישראל. הפעם היחידה שמופיע במקרא המושג עשרת השבטים היא בספר מלכים א', במעמד שבו מנבא אחיה שילוני לירובעם בן נבט על פיצול ממלכת שלמה. קח לך עשרה קרעים, כי כה אמר הוויה אלוקי ישראל, הנני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את עשרה השבטים. אז זה הפעם היחידה שזה כתוב, אחיה השילוני אומר לירובעם בן נבט. זה שילוני, כמו אומר שהנשמה של הבן נבט שרבשים בה היה מאחיה השילוני.
בספר הגלגולים, כן. הוא אומר שאחיה השילוני היה הרבה של הבעל שם טוב, כך כתוב. ששרים בל"ג בעומר, מה שנשמתו של הרשב"י הייתה מאחיה שלו. כן. אז זה עשרת השבטים, זה לא קשור ללאה ורחל, לא קשור. לא קשור ללאה ורחל, אבל זה גם לא שייך לפי זה למשיח בן דוד למשיח בן יוסף? לא. מהכללות, מהרעיון הכללי זה משהו שכן. הם יצאו לגלות מהשור. אבל התחלקות, התפצלות המלוכה כבר היה לפני זה. כן, אני שומע. אבל הם עדיין עבדו, אפילו שהיה התפצלות, הם עבדו למלך יהודה. זאת אומרת, אתה יודוך, ידך בעולם ולך, אתה יודוך אחיך. הוא הולך על אתה יודוך אחיך. ידך בעולם ולך, אתה יודוך אחיך, ידך בעולם ולך. אז למה הם התפצלו? זהו, שההסבר הכללי זה מלכות משיח בן דוד, משיח בן יוסף, הרי הנביא אומר גם כשלעתיד לבוא, גם כשהתחברו, אז יהודה יישאר מלך. מסכת סנהדרין, עשרת השבטים אינם עתידים לחזור, שנאמר וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. מה היום הולך ואינו חוזר? אף הם הולכים ואינם חוזרים, דברי רבי עקיבא. עשרת השבטים אינם חוזרים, הוא אומר. גמרנו. רבי אליעזר אומר, כיום הזה, מה יום מאפיל ומאיר, אף עשרת השבטים שאפלה להם, כך עתידה להאיר להם. אז זה מחלוקת רבי עקיבא ורבי אליעזר. האם הם עתידים לחזור או לא עתידים לחזור? אתה אומר שזה מלכות בית דוד ומשיח בן יוסף? משמע, אני לא זוכר מאיפה זה משמע לי, אבל זה משמע מהרבה מקומות ככה. מה, הנביאים, יש הנביא אומר... למה, זה רמב"ם, גם כן. למה הם נחלקו בכלל? מה קרה שהם נחלקו? אותם החלוקים, מלכות... נו. עכשיו הוא חטא והמליפו את דוד, כבר היה התמרדות. מה פתאום הבאת עכשיו מישהו משבט יהודה, המלך חדש שלנו? שאול היה מבנימין. כן, שאול היה מבנימין. אז התמרדו נגד שמואל הנביא, זה השמואל הנביא הרי המליך אותו. כן. אז התמרדו נגד שמואל הנביא. שמואל כבר מת הרי, שמואל כבר מת. שמואל הנביא בעצמו חזר בו משאול המלך. ואמר לו שמלכותו לא נתקעה. בסדר, נו. אז הוא המליך את דוד. אז מה הוא אמר? משמע שאול והרגני הוא בעצמו, או שמואל פחד שאול יהרוג אותו? שהקדוש ברוך הוא קרא את מלכותך. והוא נתנה לרעך הטוב ממך. אז כבר אז התחילה הקרע, כאילו, שמה... אז, אבל עוד פעם, מה... אז כאילו, אז הפיצול היה בין שאול לדוד, אתה אומר? שאול היה מבנימין. הוא בחינת משיח בן יוסף, וזה משיח בן דוד. אהה. אז
אז כבר אז כאילו היה פיצול. אבל זה אומר כבר הנביא, הנביא אומר זה באחד הפרש, אפילו שהם התאחדו, אבל מי שיהיה ישלוט זה תהיה מלכות יהודה. והיו לאחדים בידך, זה אתה מתכוון. כן, והרמב״ם עצמו כותב את זה גם. אהה. אז מה? הוא עושה ככה שאלה עתיד לבוא. אז רגע, כל היהודים שיש היום זה ממה? מיהודה. זה מיהודה? אומרים שזה יהודה ולוי, כן. למה אנחנו קוראים לה יהודים? אז כאילו הקדוש ברוך הוא לקח... יהוד. יהוד זה יהודה, נו. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה פה? לקח את כל עם ישראל, זרק אותם? אז מה, מה, מה? אז מה עשית פה, מה? בשביל מה עשית פה עם ישראל? הם לא חזרו אפילו לבית שני, אומרים. בשביל מה עשית פה את עם ישראל, בשביל מה? שמה עשית? מה אתה רוצה? 10 שבטים, זרק אותם לזה, אז מה יש מכל הדבר הזה? ואת האדם הראשון, זרקת אותו מגיעים את השפעה של עם ישראל. מגיעים את ההשפעה? זה מה שאני שם. רצית... לא יודע מה הולך פה. בראת האדם, הוא חטא, זרקת אותו מגיעים את זה. הוא אומר לך שהם לא עתידים לחזור, רבי עקיבא. מתי בשיטה לפי שנים, רבי אליעזר אומר לעתיד לב, אמרתי כמראה זה. לא, הוא אומר אינם עתידים לחזור. זה אילו ואילו דיבר אלוקים חיים, צריך לפרש כל דבר בפנימיות. כן. יש כאלה שמפרשים, אפילו לרבי עקיבא, אין הכוונה שלא ישובו לעולם. אלא שרק בני הדור, שחטאו לא ישוב, אבל בניהם ובני בניהם כן ישוב. אז הפיצולים שיש זה לא דבר חדש, זה דבר ישן, נושן כל הפיצולים. הקדוש ברוך הוא זה בקיצר. העם הנבחר. טוב. לפי הסיפור זה הפוך, ידך בעורף עובדך, ואחר כך אתה ידעו ככה, לפי הסיפור שהוא מספר פה. באו לירושלים וקראו, השתחוו ליהודה. אחרי שידך באו לבבך, אחר כך באו כולם השתחוו לו.
הוא אומר שהזוהר אומר שעשרת השבטים מכרו את יוסף, לכן הם אחר כך גלו. כאילו הדבר השורשי הוא שהם מכרו את יוסף. גם יהודה מכר את יוסף. שישה בני לאה וארבעה בני השפחות, זה עשר, ככה הוא מחלק. בסדר אחר עוד שמה, לא? אתה שומע מילה? הלך, גמרנו. אז הוא מחלק כזאת חלוקה. שישה בני לאה וארבעת השפחות. זהו. חוץ מבני רחל, כאילו, חוץ מיוסף. כן. שומע? זה מי יוסף, זה לא? אפרים זה עם עשרת השבטים. אה? אפרים זה בני יוסף. נו. והוא מעשרת השבטים או לא? אתה שומע מילה? הוא הלך. אז ככה הוא לומד, פרשת ויצא. אני מחפש פה בזוהר, בזוהר כתוב החלוקה הזאת, עשרת השבטים זה אלו שמכרו את יוסף. כן. ככה הזוהר אומר. 22 שנים יוסף לא ראה את אביו, אז הוא מחשבן פה 22 לכל שבט מאותם עשרת השבטים, הם 220 שנה. איפה זה הזוהר? זוהר חדש? וישב. זה זוהר חדש וישב. זוהר חדש, כן. 220 שנה. עושה חשבון. בכל אופן, הוא אומר שעשרת השבטים, בפרשת ויצא הוא אומר שעשרת השבטים, זה שישה בני לאה פלוס ארבעה בני השפחות, זהו. אז הוא באמת חותך, כאילו את בני רחל הוא מפריד אותם. ככה הוא חותך עשרה שבטים. בפרשת ויצא. ככה הוא חותך את זה. אז הוא שם את בני רחל לחוד, ואת כל השאר לחוד. בני רחל זה שני יסודות, לא? בני רחל זה יוסף ובנימין. אז זה לא, מה? אז הוא אומר שהעשרה הרוגי מלכות... בנימין התחבר עם יהודה. אפרים
עשרה הרוגי מלכות נמשך מהבחינה של עשרת השבטים שמכרו את יוסף. ככה זוהר אומר. כן, זוהר במדרש חוץ, רק הוא אומר בשם הארי הקדוש שבשבילם זה היה מעלה גדולה, זה לא עונש. כן. זה מלכות יוסף. קיצור, לא מבינים שום דבר. זה מלכות בדוד. שתי סתרים שונים נראה לי שמה משהו. יכול להיות. יש כמה סדרים, גם סדר בטח של איך הם נובעים בעל גזי ועל נברן, יש כמה חלוקות של השבטים. שמה זה 6 ו-6. כן. זה לא 10 ו-2. אתה מזכיר את זה? יש כאלה שאומרים שהשומרונים זה בעשרת השבטים. אה, שומרונים? אבל אתם אומרים שזה עמים שהביאו אותם מבבל ולעדו כאילו את חוקי הארץ. אז הביאו להם כהנים כאילו שלמדו אותם. מה? מה זה נעלמו? מה זה נעלמו? לא מגלה, נכון? לא מגולה. מי כי המגולה? נו, אתה רואה מי מגולה. זה ממה. זה מפיעים. זה דבר וזה... זה החומר. זה מה שנשאר פה, זהו. ועכשיו, יהודה זה רבי, אני יוסף, ואולי ברוך כמו מפיעים. זה שלושה קווי אמצעים. הדומיננטי, תמיד קווים אמצעים, נכון? שלושה קווים אמצעים. הם מגולים, הם... אתה שמעת פעם על שלושה קווים אמצעים, מילה? לא, יהודה, אתה אומר שכתר זה תמיד קו אמצעים. טוב, בוא נלך חלק י' ג' מה. השתחוו לך. טוב. נלך חלק י' ג' או עוד לא? טוב. זה כאילו שתי ממלכות היו לאחדים. אוי ביי. והיו לאחדים בידך.
תודה רבה. ניתוח העמים. מה? איפה אוחזים פה בכלל? היינו באור שלום פה. נו. אולי לחזור טיפה. עוד פעם האור שלום? והנה ידוע שהבינה נחלקת לבית חלקים. איפה? עמוד 10, טור ב' למטה. למטה. פה אנחנו אוחזים. נתחיל עם השאלה, ויש להבין. יש להבין, אם העתיק מכלל הגימל ראשין, איך מקבל מאה כלפי צמצום א'? תשובה. טוב, נו, בררנו את כל זה אתמול, מה? אז צריך להגיד משהו, גימל ראשין זה לא מצד צמצום א', זה מצד משהו פועל לצורך הצילות. הצילות, כן. התשובה הכללית. כן. אמרנו, זה התשובה הכללית. כן. אנחנו עשינו פה סיכום פה על כל העסק אתמול, כי זה באמת מסובך. אז עשינו פה סיכום, אני אקרא את הסיכום. א', אבל תשמעו טוב טוב, כי זה כל מילה פה זה מצד המה הזכר דעתיק יצא בקטנות ובגדלות, כן, ובגדלות נעשה צמצום א' והתפשט עד נקודת העולם הזה. מי זה? זה הזכר דעתיק. כל זה מצד המה. כן. ב', מצד המה הנקבה דעתיק יצא בקטנות ובגדלות מתפשטת רק באחב דעלייה עד הפרסה דעצילות. ודרך הנקבה שלו משפיע לפרצופי האצילות. אז מה הוא עושה עם הזכר שלו? הזכר זה לעצמו. ותפקיד הזכר, א', להיות אמצעי בין אק לאצילות, ב', לעזור לפרצופים הנופלים לביאה, לעלות לאצילות. וגם ג' אני אגיד. כן. דק. מה? העניין, הנושא של פוץ דק. קשור לזה. נכון. צודק. ג'. אבל זה דבר, אנשים פה לא יבינו. לא יבינו שום דבר. אבל אני אכתוב, מה חשוב? לא. כן יבינו, לא יבינו, שיקבלו באמונה. אתה לא צריך לדעת מה זה בוצדק. מה? אני באתי לרב זצ"ל, הוא כל הזמן אמר בוצדק, בוצדק. אני ידעתי מה זה בוצדק. כל הזמן בוצדק. לא היה לו צורך בכלל לגדלות. כן, הכל מתוקן הרי במם דצלם הכל. הוא שאל הרבה פעמים, מה נותן לי מזה שמלכות ניקנה זה ברזה? אם זה גנוז, מה זה מעניין אותי? מה זה מעניין אותי אם זה שם הגנוז? זה גנוז. אז עוד פעם. מה? אז עוד פעם. הזכר דעתיק זה צמצום א'. כן. צד המה. כן. הנקבה דעתיק מצד המה זה צמצום ב'. והיא מתפשט עד הפרסה, כן. ג' מצד הבן לקח לתקן רק את הגר דקטר דניקודים ואת האחב דקטר דניקודים נתן לעריכם פין ואינם מתחברים ועל ידי זה מקבע את הצמצום ב' גם מצד הבן. דלת משלים את הבן שלו בזמן הגדלות עם אחב דעלייה, כלומר, אינו מאפשר לגולגל תווניים דקטר דניקודים להתחבר עם החב דקטר דניקודים, אלא עם החב אחרים חדשים, החב דעלייה. ויש לשאול. זה לא קשור לעניין שכתוב שם שיסוד נותן הערתו לגר דניקודים לשלים אותם. זה לא קשור לזה.
זה בניקודים. אני שואל, האם זה קשור לזה או שזה עניין אחר? כי אני בדיוק עכשיו לומד את זה בחלק בה, ולכן אני שואל. לדעתי זה קשור. שאומר, הוא נותן את עצמותו ולא עצמותו. לדעתי זה קשור, זה כן קשור. כן קשור. לדעתי כן. יש מאמר גדול מהרבי זצ"ל שם. כן. שהוא שם, זה פשוט מאמר פלאי. שהוא מנתח שם. משמע שהיה הקדמה לכל תיקוני הצילות כבר בניקודים. אבל שם כשנומד חלק ו' זה עדיין לא כתוב את זה שם. באור שלום, באור שלום. שם אני לומד עכשיו באור שלום. משמע שהיה הקדמה לתיקוני הצילות, אבל מה, היות שהיה שם שתי... היה שתי רשויות, אז זה התמסמס כל העסק. שתי רשויות, אבל שמה שאין כפה רק רשות אחת. זהו. זהו. כן. מצד רשות אחת זה כן משמע שכן. אז אתה קורא עכשיו את המאמר הזה באור שלום שם? בערך, כן. זה חזק מאוד מה שכתוב שם. ללמוד את זה בעיון רב. בהחלט, זה פלא, פלא. זאת אומרת, לומדים שם שתיקוני האצילות כבר היה להם הקדמה שם בניקודים. שהוא לא מחבר להם כתר וחוכמה אמיתיים. שם אתה נמצא, שם? בערך, כן, כן. מה זה בערך? לא יודע מה זה בערך. זה יושב על המילים של האור פנימי, שהוא לא מתחבר ממש רק אל אותו בלבד. כן, אני יודע. זה האור פנימי, אבל זה יושב באור שלום. יש שם ים של אור שלום שם. יושב על המילים האלה של האופנימי. כן. יש לי שואל, מי הוא זה שמשלים את הבנדאטיק? מי משלים את הבנדאטיק? אנחנו למדנו שהוא משלים את הבנד שלו. אחרי בשימה הוא לקח אותו. הוא משלים אותו. מי משלים אותו? הזכר שלו או הנקבה שלו? הנקבה, הוא נותן לאחר דעלייה. נכון, הנקבה. הנקבה דמה, היא משלימה את הנקבה דבה. יש פה שאלה מקדימה, שאלו את זה, שאלו אצל רבי זצ"ל בשיעור, למה אצל עתיק זה נקרא בון? אם הוא לא שלם ולא מצומצם ולא מרגיש צמצום, איזה תיקון הוא צריך? בון הפשט הרב צריך תיקון. אז התשובה הייתה שצריך לתת לו גדלות. זו התשובה הכללית. כן, נכון. היי. למה אתה קורא לו בון בכלל? היי. איזה חלק בעתיק נחשב מכלל הגימל ראשי? ואיזה חלק מרומם מהגימל ראשי? עוד פעם, אנחנו למדנו פה זכר דמה, נקבה דמה, ולמדנו פה בן. אז איזה חלק נחשב לגימל ראשי? כל מה שאמרו צמצום ב', הנקבה. איזה נקבה דמה, נקבה דבן, מה? גם מה וגם בו, סתם. כל מה שקשור לצמצום ב', כל מה שקשור. כל מה שקשור בדיוק, כמו שהוא אומר. כל מה שקשור לצמצום ב' זה שייך לגימל ראשי. גם הזכר דעתי דקתות אמרנו. אפילו? גם קשור לצמצום. כן, אבל הוא התבטל, כי... שניהם שייכים לזה. אז הנוקווה דעתיק דמה והנוקווה דעתיק דבן, שניהם מתחברים להיות מכלל הגימל ראשי. והזכר לא. זכר זה צמצום א'. זה בטל צמצום א'. כן. הוא הרי אומר בהמשך חלק י"ג שגם השערות, השערות בנויות גם מהמה וגם מהבון. נכון. נכון. גם השערות. כן. אומר שיש שערות מבחינת בון ויש שערות מבחינת מה? שערות מבחינת בון נשברו או לא נשברו? נתקנו בעולם האצילות. אבל אני שואל, הם עלו מביאה מהשבירה? כן, כן, כן. או שזה דומה? או שזה דומה?
לאחב דאבבים שירדו רק מהראש לגוף. לא, לא. משמע שזה חלקים מביאה. מהשבירה. כן, כן. הוא אומר. כן. שערות נשברו, לא. לא. דברים מה שהתפשט מהראש לגוף. כל מלך ומלך. ארוחויזר. שהתפשט מהראש לגוף. טוב, נמשיך הלאה, גמרנו. איזה עוד? איזה אות אני שואל אותך? הוא מדבר בעמוד 10 בשורה השנייה, מה שאומר בעמוד 10 בשורה השנייה. עמוד 10. נדע שכל מסביר מה השאלה, גולגלת בעיניים שבוזזים. העתיק לוקח גולגלת בעיניים. אז מה הבעיה, נו? גולגלת בעיניים דה כתר, זה בעתיק, זה לא כבר דה עתיק. מה זה קשור לבן, אני שואל? קשור הכל לבן, נקודים לבן. מי מתקן את הבן? יש בן. כן, זה לא רק בן. מצד הבן זה כתר דניקודים. אבל יש פה גם מה. החלק של הבן מהדין הרש, לוקח לתקן את החלקים של כתר דניקודים. כן. טוב, תגיד הלאה, מילר, והנה ידוע. הנה ידוע שהבינה נחלקת לבית חלקים. א', גר דבינה, ב', זד דבינה. הנה, גר דבינה היא מתלבשת בגולגרתה. ראש א', כאילו. אני לא יודע אם זה ראש א', ראש ב'. לא ראש ב', בסדר. לכן תכונתה, חפץ חסד. ולכן יש שערות על הגולגלתא שמראות על כך שאין חוכמה אלא חסדים הם השולטים וממשך למטה אלו הם היה צריך להיות כתוב וממשך למטה אלו הם הזד לבינה שכן מקבלו חוכמה אז הוא עושה פה את המילה הם ובפנימיות נקרא זה מוחה דאבירה. אחר כך יש לו דבר שלישי שהם מוחה סתימה. אינך רואה, אגב שבית ראשים אלו שנפגעת ממוחה סתימה, הם באמת רק ראש הכרה בפרט ובמחם, ומצד מה? מצד שזה התלבשות מוריות אמרנו, בכל מקום נחלקו לבית ראשי, נהיה פה תיקון. אומנם צריכים להבין הדבר, לא טוב מה שכזה. אבא, מה הוא רוצה להגיד? אינך רואה אגם של בית ראשים אלו, של גלגלת במוח הסתימה עם באמת ראשך, נחלקו לבית ראשי. מה יש פה להבין? זה התלבשות מוביות, מה? זה מה שהוא אומר, לא? רק שכנראה פה במצב הזה יש תוספת על החוקיות הרגילה, שזה התלבשות בלוביות זכר ונקבה. יש כאן תוספת. לא, התוספת היא שהגולגלתא התפצל לגאו ותא. עוד פעם. הוא עוד לא דיבר על זה אבל. הגלגלתא זה התלבשות, ומוח הסתימה זה ראש דאוביות. בזה אין שום חידוש. נכון. זה היה לך עד עכשיו גם כן. נכון. הכל החידוש היה בגולגלתא. אבל הוא מדבר עכשיו על בין גלגלתא למוח הסתימה, מה? אז הוא מסביר לך שזה התלבשות בלוביות. כן, אבל הוא מבחין כל אחד כמשהו נפרד. עושה תפקיד, מעבר לתפקיד הרגיל, הם עושים כל אחד משהו בנפרד, ביחס למה שהם צריכים לתקן. כן. נקרא עכשיו למעלה את האופני, בעניין. אף הוא שראש אחד, כי זה דומה להתחלקות גר זה ניקודים, זה גר זה ניקודים. דיברנו שם, ש...
שמטעם בית הרשימות זכר ונקבה, שנכון מזהו ונקלליים. והייתה שם מבחינה בית ההתלבשות שנשארה אחר הזדחות ופרטוס תגדה, ונתה שם מבחינה לבוגיות, שנקלליים זכר ונקבה, נכללים זה מזה, כמו שכתב הרב אצל פרטוס עבדה, שמה? שיש התלבשות במיעוט. בדיוק. אז בינתיים אין שום חידוש פה. כן? וזון אלו נתלבשו בבית כלים. מה זה זון? זכר ונקבה, צריך להגיד. צריך לפתוח את הראשי תיבות פה. זכר ונקבה אלו נתלבשו בבית כלים. שהזכר נתלבש בכלים זה כתל נקודים. כן? ואיזה התלבשות. והנקבה בא במין נקודים. אין שם יותר. אז זה גם כאן, היא נשארה בחינה א' להתלבשות, אחר ההזדחות המסר זה ניקודית, והוא כאן בחינת הזכר, זה הזכר. איפה זה יהיה בגולגלתא? גם יש בחינת עוביות לשורש, היא הנקבה, והם נתלבשו בבית הכנים. הזכר שהוא קומת בחינה א', נתלבשה בכנים לקיטרה דרכם, שזה גולגלתא. ואני קיבלת עכשיו בכלי דימוי חסימה על התרמפי. אבל כן יש דימוק מיוחד, מיוחד כמובן נפרד. נפרד על המסך של הזכר הכלול בעוביות הנקבה, כן? יש דימוק מיוחד על המסך של הנקבה הכלול מבחינת הזכר. עדיין רגיל. עדיין רגיל, שום דבר אין פה חידוש. נדבר שיש מסך מיוחד, נפרד בראש, הבית הניקה גוגלתה, ומסתם מיוחד בראש הדין, אני כמובן משימה, והם ביחד רגוש אחד דורחמי, כבחזרחה ונקבה שבלו דורחם. עד כאן אין שום חידוש. עד כאן זה אותו דבר כמו תמיד. הוא גם אומר את זה שזה כמו בניקודים וכמו בארץ. אותו דבר. בסדר, אבל השאלה שלו פה, למה הרב אומר ג' רשין, אם זה הכל רגיל? תגיד ראש אחד של עריכן בין. מה אתה מבדיל את הגולגלתא לראש ואת המחסטימה לראש? אז זה יושבת כל השאלה. אתה חוזר על האור ברוך חבל. כן, אבל זה הנקודה. אז זה אור ברוך חבל לבחבל, תחן לך כבר את זה. תחן לך כבר, אור ברוך כבר תחן את זה. אז מה אתם אומרים, זה הכל רגיל, הכל רגיל? בסדר, מבחינה מסוימת זה שתיים, מבחינה מסוימת זה אחד. בדיוק. בדיוק. יש פה גם את הזין תיקונים של הגולגלתא. כן. שזה גם הפריד אותם. פה זה לא מופיע כרגע. כן, אבל פרק קודם למדנו את זה, שזה מתלבש בעיקר בשניים הראשונים. העניין הוא למטה או שלום. כי זה דומה להתחלקות גר וניקודים לבית ראשים. שבארנו שם שהוא מתח בית הרשימות זכר ונקבה, שנכללו בזיווג דנית בעיניים. הייתה שם מבחינה בית להתלבשות, שנשארה אחרי זכות הפרטוס אגדה. וכן הייתה שם מבחינה הזהויות של נקראים זכר ונקבה נכללים זה מזה. כי אי אפשר שתהיה המשכת האורות על ידי בחינת התלבשות. כמו שכתב הרב אצל פרטוס אגדה. כן? שהזכר צריך להתקלל מהנקבה. יש להבין, מדוע אור פנימי נותן דוגמה של גר לנקודים? הלא התלבשות ביהודה הייתה גם בפרטום אב. מה הוא שואל שאלה? הרי הוא גם אומר, כמה שהרם אצל פרטום אב. הוא שואל בכלל, בשמה אתה מדבר מנקודים, תדבר ישר למעב. זו השאלה של האור שלו. אתה מכניס לי באמצע את הנקודים. תשובה, כי באב יש רק בית ראשים, ואילו בנקודים היו בעצם כבר ג' ראשים. א' יסוד ראש א', שיצא על בית התלבשות, אבל עדיין עכשיו צמצום א', ויש לנו כתר ראש הבית שיצא על בית התלבשות, אבל יש לו כבר את הגבלות של צמצום ב'. כאילו יש פעמיים בית התלבשות. יש לך בית התלבשות פעמיים. א' ביסוד, ב' בראש הכתר. זה חידוש. כן.
הרבה זה התלבשות הראשון זה צמצום הלב, אבל זה התלבשות השני זה צמצום בן. גימל, אבל אם הראש הגימל שיצאו על בחינה על זה וביום, וממש כך יש גם בעצינות גימל ראשי. א', יש לך גר דבינה, שזה גולגלת, שכאילו לא יצא מראש דעתי, ונחשב לצמצום הלב, יפה. וזאת דבינה של קרום הדאבירה, כבר יצאו מראש דעתיק, צריכות חוכמה ואין להם. עם אלזון שממוך הסתימה. יפה, חושב, לא כזה, לא רואה חידוש בשומר פה. אם הראשים האלו יצאו, הן מבחינת המה, כן? שאחר דעתיק יצאו מראשו, כן? ונתלבשו בגולגלתה, וקרום הדאבירה ומוח הסתימה, שזה בינה, בינה וזון, כן? והן מבחינת הבור, שעד לנתן האורחה מחצית קטע תקטונה, ויש בה גם כבינה וזרמפים ונוגבה. עכשיו, הבינה מתחלקת לבית חלקי, כן. בזמן שמתגלה אור הגדלות, מה זה אומר מבחינת הבן, עתיק נתן לעריכה בינה? היחס של בן זה... עתיק ועריכן בין ביחס של בן? מה זאת אומרת? אתה אומר מה? לא, בסדר, מה שהוא אומר, שואל רק מה זה? זה שעתיק לקח לעצמו רק את הגולגלת העיניים והשאיר את הבינה וזונה. נותן לו חלק של הבן, כאילו את האחף, את האחף של המחצית התחתון. נכון. כאילו מקבע את הצמצום בין. כן. בזמן שמתגלה הוא הגדול, הגדלת שיגר לבינה, נשארה במן דצרם ובחסדים וחוסים. בחוכמה המהירה, במקום שהיה קטנות, קרום הדאבירה, מה זה היה קטנות? בקטנות, בקטנות זה היה קרום הדאבירה. כעת היא נעשית למוח הדאבירה. יש קרום הדאבירה, זה החיסרון. ומוח הדאבירה זה כבר המילוי. דיינו, זה דבין השם למד דצרם, שכבר מקבלים חוכמה. אז למה דצלם זה כבר לא השלילי, זה כבר החיובי. ומוח הסתימה מקבל מהלמד הזו, מה היא מקבלת? המולכי. באמת ראש מבחינת חוכמה זה רק מוח הדאביר. ראש מבחינת חוכמה זה רק מבחינת מוח הדאביר. כי למה? כי הראש זה גלגל, אתה מי חסדי? ואילו ראש הגימל סתום מבחינת החוכמה. איי. איך, מה שיש לו זה מה, מה שמוח הדאבירה נותן לו, וצריך להוסיף פה אולי. חסר פה, מה שיש למוח הסתימה, החוכמה, שהוא מבחינת צדיק, זה מה שמוח הדאבירה משפיע לו. אולי את המשפט הזה היה צריך להוסיף. בעקבות הקרום הדאבירה, אז מיוצר לו מוח הדאבירה. סתום הכוונה בזה לתחתונים, שזה לא מעיל שם עצם חוכמה. הוא רוצה לציין שזה סתום. סתום למי? לתחתונים. כן, נכון. הוא רוצה להגיד שגם המם סתום, גם המוח הסתימה. כן, נכון. זה בדווקא. יכול להיות שבדווקא הוא כותב. זון אלו, נחה ונקבה אלו, שממשיכה לבאות. והנה ידוע שהבינה נחלקת לבית חלקים. א' גר דבינה, ב' זה דבינה. והנה הגר דבינה היא המתלבשת בגולגלתה. ולכן תכונתה חפץ חסד. ולכן יש שערות על הגולגלתה שמורות על כך שאין חוכמה, אלא החסדים הם השולטים. באמת צחו למטה, אלו זד הבינה שכן מקבלות חוכמה. בפנימיות נקרא זה מוח הדאווירה. ואחר כך יש זון שהם מוח הסתימה. אז יש פה גולגלתה, ובפנימיות יש מוח הדאווירה ומוח הסתימה. גולגלת זה בחיצוניות, שערות, איפה יש לך שערות? בתוך המוח או על הראש? בסדר, אבל הגולגולת עצמה בפנים.
יש להם מערכת פנימית ויש מערכת חיצונית. אתה לא מבין? הוא אמר לך, הוא אמר לך שעתיק לקח גולגלת ועיניים דקטר דבן, ואחב דקטר דבן נתן לה עריך אמפין. אז מה זה אחב? אוזן חותם פה. מה זה אוזן חותם פה? בינה זה רמפי ומלכות. אז עכשיו הוא אומר לך שהבינה הזאת מתחלקת לשתיים. גרדה בינה מתלבשת בגולגלת. זאת הבינה מתלבשת במוחה דאווירה. והחותם פה, שזה זון, זה במוחה סתימה. קודם זה רק זה שהגלגלת מלביש על האוזן. כן. כמו בנקודים. כמו בנקודים. כמו החילוק של הבינה בגופה, עכשיו אני מפרק לנו ואומר לנו את האחות. וינך רואה שהגם שבית ראשים אלו דגולגלת ומוך הסתימה הם באמת רק ראש אחד דפרצוף אריחמפי, בכל מקום הם נתחלקו לבית ראשים. אמנם צריכים להבין הדבר. והעניין, כי זה דומה להתחלקות גרדה ניקודים לבית ראשים, שבארנו שם, שהוא מטעם בית הרשימות לזכר ונקבה, שנכללו בזיווג דנקבה העיניי. כי הייתה שם בחינה בדי התלבשות שנשארה אחר הזדחיכות הפרצוף סג דאק, וכן הייתה שם בחינה א' דוביות שהם נקראים זכר ונקבה נכללים זה מזה. כי אי אפשר שתהיה המשכת האורות על ידי בחינת ההתלבשות. כמו שכתב הרב אצל פרצוף אבדאק. יש להבין מדוע האור פנימי נותן דוגמה של גרדה ניקודים? הלו התלבשות ואוויות הייתה גם בפרצוף אב. הוא אומר למה על הפרצוף אב, הוא שואל למה הם... תשובה. כי באב יש רק בית ראשים. ואילו בניקודים היו ג' ראשים. א', שיסות ראש א', שיצא על ידי בדי התלבשות, שנחשב עדיין לצמצום א', ב', כתר ראש הבית, שיצא על ידי בדי התלבשות, עם ההגבלה של צמצום ב', ג', הבבים הראש הג', שיצאו על פי בחינה א' דאוביות. ממש כך יש גם באצילות ג' ראשים. א', גרדה בינה שהם גולגלת, שכאילו לא יצא מראש דעתיק, ונחשב לצמצום א', ב' זדה בין השם קרומה דאווירה. חידוש גדול מה שהוא כותב. חידוש גדול, חידוש גדול. א' הזה זה חידוש. הוא מפרק פה את כל העסק. לא, א' הזה זה חידוש. כן. זה לא לומדים בדרך כלל. לא, לא לומדים ככה. בהקבלה לנקודים? בהקבלה של שלוש ושלוש, אבל זה לא... זה לא צמצום א' פה. עוד הפעם. אה, בגלל הדוגמה שהוא מביא כאילו לא יצא. גם כאילו לא יצא, אז נגיד כאילו לא יצא זה כמו יש לו יסוד במלכות. כן. צמצום א' של יסוד במלכות. כן. כן, כן. צריך לבאר את זה, זה חידוש גדול. בית זדה בין השם קרומה דאווירה, הוא כבר יצאו מראש דעתיק, דצריכות חוכמה ואין להם. ג' זון שהמוך הסתימה.
וג' ראשים אלו יצאו הן מבחינת המה, שאחב דעתיק יצאו מראשו ונתלבשו בגולגלתה וקרומה דאוויר האומוך הסתימה, והן מבחינת הבן שעתיק נתן להריחם פין מחצית הכתר התחתונה, ויש בה גם בינה וזון, והבינה מתחלקת לבית חלקים. ויש בה עוד הפעם? מחצית הכתר התחתונה. יש בה גם בינה וזון. כן או לא? הבינה וזון זה כבר שלוש. אם אני חלק את הבינה לשתיים, יש לי כבר ארבע. אז שיהיה ארבע. אה? אתה לומד... מי שבינה זה רק בנוקבה, נכון? זה שלוש? אתה לומד מספרים, אתה לומד. אז אני שואל אותך, אתה לומד מספרים? אז שיקרא קורדי, מה אכפת לי? גר דבינה, זד דבינה וזון. גר דבינה, זד דבינה וזון. זה החלוקה. איפה זד דבינה? הדוח הזה רע ונוצבה. יש כאן תרגיש, משני ראשים, ושלושה ראשים. היא לא יכולה להגיד שבמחצית קטר התחתונה בניקודים, אחד של הראש הראשון, אז הוא מייצר עכשיו גם כן עוד שלושה ראשים. ניקוד של מם למד לא היה במחצית קטר התחתונה של ניקודים. אחד של הוא מייצר עכשיו עוד שני ראשים. ראייה, זה בעיה. ואחר כך בצילות, אז כאילו אחד של עתיק מייצר שלושה ראשים גם כן. אז החידוש של גלגלתא, הכל הדאווירה, או עמוך הדאווירה, עמוך הסתימה, כשלושה ראשים. במקור זה עתיק, גלגלתא ומוך הסתימה. עוד התפרטות, זה כבר ביחד. כן. זה הרוב שלנו, זה לא מלווה לרוב פנימים. זה לא ברור. זה לא מתלווה של הרוב פנימים. זה משהו אחר לגמרי. כמו שהאוזן זה גלגלת וחצי לפה, זה... פה זה בעיה. את האוזן הוא מפרק לך, פשוט לגר וזה. את האוזן הוא מפרק לגר וזה. זה כל הזאת תלותי. אמרה שהאוזן זה גלגלת, אז אתה לא תקח את האוזן מפרק אותה לגר וזה, ואתה אומר שהגר זה... גלגלת והזד זה עמוך הדאב. לא מסתדר, לא מתאים לו. בהמשך הוא מסביר את זה. אני אומר שהאחות לפה זה מוכסתי מה... זה. בהמשך הוא יפרט פשוט. זה נקרא, זה נקרא ראש קצת. אז מה, איזה יושב טוב שלום בדיוק איזה מקום אחר? זה לא. תבין שיש פרט וכלל ופרט, והפרט עצמו נהיה כלל ושאול פרטי פרטי. בינה מתחלק לבין חלקים באצילות, זה לא שזה היה. לא שבנקודים היה את זה. המשפט בינה מתחלק לבין חלקים באצילות, בתיקוני האצילות. כן, מדברים פה באצילות. בסדר, צריך להוסיף את זה. פה משמע כאילו שכבר שם הייתה מפוצל את הבינה לשתיים, זה נכון. גם בנקודים היה פיצול של הבינה. לא, זה במלמד היה לך. יש לך גם בינה. לא. לא אומר שיש בו, הבינה יפרק את לבית ואין וזעת, לכן יש שערות לגלגלתא, מה האמירה הזאת? מה זה שערות? שערות זה משהו שמחוצנים מהראש. מה זה שערות? כן, אום, תלמד מה שכתוב, מה שכתוב. תהפוך דף. שערות על הגולגלתא, שמורות על כך, אז מה זה שערות? שאין חוכמה, זה שערות. כי שערות זה מלשון שערות. סוער, אדם סוער. אז למה הוא סוער? כי אין חוכמה. אז שאומרים את המילה שערות, אין חוכמה.
אז לכן איפה נמצאים השערות? בגר דבינה, כי בגר דבינה אין חוכמה, ובזד דבינה זה מהמצח ולמטה, אז יש חוכמה, אז אין שערות. היי, מה זה כל זה? זה לא שערות. מה עם זה? אבל שערות ראשה אין פה. טוב. יש הבדל גם בנביאה, יש השערה עצמה, בין הראש ל... זה כתוב פה, הארי אומר את זה. זה צלק. הארי אומר שיש הבדל. זה צינורי, זה פשוט זה צינור, זה לא צינור. זה מוריד לגוף, זה לא מוריד לגוף. לא, אבל לא מוריד לגוף, זה צינור, זה פשוט. בזמן שמתגלה אור הגדלות, הגולגלתא שיגר דבינה נשארת במם דצלם ובחסדים מכוסים, והחוכמה מהירה במקום שהיה בקטנות קרומה דאוויר, וכעת נעשית למוחה דאוויר, דיינו זד דבינה שם למד דצלם. מוח הסתימה מקבלת מן הלמד הזו. באמת ראש מבחינת החוכמה הוא רק מוח דאוויר. כי ראש דגולגלת מאיר חסדים, ואילו ראש הגימל סתום מבחינת החוכמה. גם החוכמה שיש לראש הגימל זה ממוח דאוויר. כן. בכל זאת, רק המוח הסתימה הוא זה, ולכן נקרא מוח הסתימה. שבחינתו עצמו הוא לא... מה זה מוח הסתימה? זד דבינה. זד דבינה. מוח הדאוויר הזה לא מוח הסתימה. מוח הדאוויר הזה זד דבינה. מוח הסתימה זה זון. עוד פעם, יש פה בכל... כל איפה שאתה לא פותח, יש גר דבינה, זד דבינה וזון. זה המבנה. כל מקום. כל מקום. גר דבינה, זד דבינה וזון. זה נקרא מם למד צדיק. חבד חגת נהים. זה דבר בינה שאנחנו מפרקים פה. איפה? איזה ראש? איפה אנחנו מפרקים? איפה אנחנו? אז אנחנו למדנו פה. למדנו, לא? למדנו שהחב דעתיק יצאו לבר ממדרגת עתיק. אז החב, נו, אתה יודע מה זה החב? אוזן חותם פה. והאוזן מתחלק לשתיים, אז יש לי גר דבינה, זה דבינה וזון. והבינה של העתיק, כאילו, שמרחב. כן. איזה בינה, של המה או של הבן? הבן. שניהם. שניהם, גם החב דמה, גם החב דבן. מתלבשים איפה? בראש דארי חמפין. מי זה ראש דארי חמפין? כתר וחוכמה. כתר וחוכמה. הכתר מלביש על האוזן, והחוכמה על חותם פה, והאוזן מתחלק לשתיים, גר דבינה וזה דבינה, אז גם הכתר שזה גולגלתה מתחלק לגולגלתה ומוח דאווירה, גר דבינה וזה דבינה, ואחר כך זון. אתה יכול לעשות ציור על זה? אני אשלח לרגיל, אבל יש לי. אז איפה זה? אני חושב שאני ראש העתיק. מה? תביא פה דף. כן. פשוט תבוא רק מזה. כן. מה תבוא התפשטות? רק לפני זד לבינה. כן. מה שקיבלה מהלמד. מה שסתום זה כאילו הגר. כן. עכשיו למשל, ויהיה קשור להגיד מה המשמעות בחלק ה' של התפשטות, כאילו, חשש התפשטות. זה בקטנות, בקטנות זה קרום, זה צמצום.
הנה, בוא תראה. עתיק. זה גולגל תווה עיניים של עתיק. כן? וזה? אוזן. וזה חותם פה. כן? עריכה אמפין. עריכה אמפין. אז זה קטר. וזה חוכמה. כן. עכשיו, אם אני אומר שהאוזן מתחלקת, כן. אוזן, גר דה אוזן, זד דה אוזן, חותם פה. אז זה יהיה פה גולגלתה, זה עריכה אמפי. גולגלתה, מוחה דה אווירה, ומוחה סתימה. זהו. כן, זד ביניים עליונים על זו. אז אני כותב פה ככה, באופן כללי ג' ראשין הם עתיק, גולגלת דארי חמפין ומוחה סתימה דארי חמפין, והם מקבילים לג' ראשים דניקודים, א' ישות, ב' כתר, ג' אבא ואמא. כאן רבינו זצ"ל מחדש שאפשר להתבונן בג' ראשין דארי חמפין עצמו, גולגלתה, מוחה דאווירה ומוחה סתימה, שם גר דבינה, זד דבינה וזון. כי גולגלתה, כיוון שהוא גר דבינה, נחשב לעתיק מטעם שלא יצא מראש דעתיק. מחמת השלמות הגדולה דחסדים שלו. ולכן בערך זה אפשר להקביל אותו לישות ראש א' דניקודים. אבל פי שזה לא אותו צמצום א'. נכון. חוץ מזה, עצם זה שהם מלבישים בכתר ובגלגל, אתה מלבישים על תכנת האוזן, אז זה כבר מקנה להם את התכונה הבסיסית של בינה. כן. את הגרדינים. כן. זה לא. אבל לא הבטיר את הקשר להלבש על האוזן. כן, זה פשוט, זה ברור, זה פשוט. אתה הזכיר את הקשר לאוזן, פעמיים יש פה אוזן. כתר מלביש על האוזן של בינה. הוא לא זכר דעתיק. הוא לא זכר דעתיק. מה אתה אומר עוד פעם? אולי לראש דעה
דעתיק, הוא עולה לנוקפה של ראש דעתיק, לא לזכר. לכן אני צריך להגיד שזה דומה, כאילו, זה דומה לצמצומה לבאור. וזה לא אותו צמצומה. כן. מלכי המלכים בכלל שייכים לזונדה הצילות. מלכי דרגת שייכים לזון הגדולים ומלכי תנים לזון הקטנים. מה? בהקשר הזה פה, אוזן, מדברים על יסוד, הוא דומה לעתיק, יסוד ראש האלף די ניקודים, אוזן שלו מתלבש בכתר די ניקודים, וחותם פה שלו מתלבש באבבים די ניקודים. כן. בחלוקה אחת, כן. אוזן זה יהיה בדי התלבשות שבכתר, וחותם פה זה יהיה אלף דוביות שבאבבים. אבל אנחנו אומרים שחנקה, הוא מחצל פה שגם הקטע יש לו בין התלבשות, רק ההבדל הוא שזה הבין התלבשות של צמצום א', וזה לא יש בין התלבשות של צמצום ב'. זה קשור, למה זה קשור? כן. חלק בשתי יישומים של בין התלבשות. כן. יש פה תעתוע, כאילו לך שתיים האל בהתחלה והקטע באוזן וחותם פה, אבל האוזן מתחלק לשתיים, והחותם פה זה נשאר אחד, אז איפה פה שלוש, נהיה שלוש, נהיה ארבע, רק הרבה מתייחסים למספרים. לא, חותם פה זה א'. כן, זה אחד, זה עוביות, זה נקבע, זה לא חסימה. אם אני יורד לפרטים, אז חותם זה א' ופה זה שורש. שורש יבוא לידי ביטוי באצילות. בניקודים, הבחינה העליונה זה א', אז השורש נבלע שם. באצילות, אז הם באמת התחלקו, כי הא' נשאר ממנו רק התלבשות, אז השורש בא לידי ביטוי. כאילו מה שהיה שם הפה, הוא היה כאילו מתחבא. באצילות הוא בא לידי ביטוי. כל טוב.